אז יצאתי פה לכמה רגעים מתוך הסיטואציה, ואני מרגישה כאב ושמחה גם יחד. אני מרגישה כאב כי אני מרגישה את כל אותם הילדים שנמצאים בין הקירות, בתוך הבתים, בתוך הבידוד הזה. סיטואציה שכל כך לא טבעית לילדים, להיות כל כך הרבה שעות בבית, כמעט ללא תנועה וללא אוויר אמיתי. את הקופאיות שנמצאות שעות עם המסכות על הפנים ואין להם ככה חופש תנועה בתוך העבודה שלהם וחופש נשימה אפילו. את המבטים של האנשים ברחוב מלאי החשדנות ומלאי התקווה מצד שני, שאולי בקרוב בקרוב כל זה פשוט יחלוף ויהיה כמו חלום. וכל זה מעורר בי המון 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 כאב. ומצד שני, יש בי גם הרבה שמחה. כן, שמחה. כי אני יודעת שאנחנו לא עוברים את המצב הזה סתם. אנחנו לא עוברים את השיעור הזה פשוט כי ככה, וזהו. אלא כי יש פה מסר לכל אחד ואחד מאיתנו. מסר ישיר מהטבע. וכשנמצאים בתוך הטבע, אפילו לכמה רגעים, ליד איזה עץ, ליד איזה פרח, קצת יותר מתקרבים להרגשת ההרמוניה הזאת שיש בטבע ולחוקיות שלו, אפשר להבין ולהרגיש בקלות שאנחנו כל כך כל כך התרחקנו מזה, שאנחנו כל כך כל כך לא שם, שאנחנו פשוט שברנו את ההגה כל כך כל כך הצידה, ולא סתם המון המון עבודות עכשיו הוקפאו, המון המון דברים שיש לחשוב עליהם מחדש, מי איך לנהל אותם, מי איך להתנהל בתוכם, מערכות שלמות, בניינים שלמים שעומדים ריקים. למה? למה? למה זה עומד ריק עכשיו? אני מוסרת את כל החיזוקים שלי לכל אותם האנשים שכרגע נמצאים בלי עבודה ובלי עיסוק, ושאולי הצורת עשייה שלהם השתנתה, כמו של אנשים במערכת החינוך, שעכשיו מלמדים מרחוק, ועוד הרבה מקצועות שאולי נועדו להחליף צורה כרגע. למה? למה אנחנו צריכים להחליף כעת צורה? אז יש פה קריאה מהטבע, סוג של זמן אמת שאנחנו אמורים לעמוד כבר בסטנדרטים של הטבע. ואם אנחנו נהיה מחוץ על הדבר הזה, ואנחנו לא נעמוד לפי החוקיות של זה, והיא פשוטה מאוד, הרמוניה, שיתוף פעולה, סינכרון, חיבור מערכות, הדדיות, זה לא דברים מורכבים, זה פשוט דברים שהם מורכבים לטבע האדם שפועל המון המון על ניצול, על אגו ועל מחשבה על עצמי בלבד. ופה יש לנו קריאה לחשוב מחוצה לקופסה שלנו. לחשוב גלובלית, לחשוב מערכתית. והנה יש לנו עכשיו את המשפחה שאנחנו נמצאים בתוכה כל כך הרבה שעות, ונותנים לנו סוג של דגם. בואו תתנהלו קודם כל בתוך המערכת הזאת, בצורה גלובלית, בצורה אינטגרלית, בצורה שלכל אחד יש מצד אחד את השטח הפרטי שלו, מצד שני את השטחים המשותפים לפעול בהם. אתם מצליחים לעשות את זה בתוך המשפחה? יופי, אפשר להתרחב למערכות נוספות. עד שתלמדו את השיעור הזה, תצטרכו להיות סגורים. אז יש בי כן גם כאב מאוד גדול, כי מבחינתי די מצינו, נכון? ומצד שני יש בי המון שמחה, כי אני יודעת שיש לזה תכלית למצב הזה, שהוא בא לנער אותנו טוב, שהוא בא לעשות אותנו יותר עגולים, יותר מתחשבים, יותר קשובים לסביבה שלנו, ואז נוכל להביא את זה לכל מערכת ומערכת של קשר שבה אנחנו נתחיל להיות מחדש, סוג של התחול מערכות, אוקיי? אז עם כל הכאב שאנחנו כרגע מרגישים, וגם אני כאימא, אני כן מוצאת לעצמי את הרגע או שניים, לצאת רגע לטבע, לקבל ממנו דוגמה, לראות איך פה כל הדבורים והפרחים והפרפרים, הם בתוך החוקיות הזאת, הם לא בתוך בידוד, הטבע ממשיך להתנהל כהרגלו.
רק אותנו הכניסו למצב מיוחד שבו אנחנו נדרשים ללמוד שיעור מיוחד, אוקיי? אז השאלה האם כבר מיצינו את השיעור הזה, האם אנחנו מוכנים, האם יש לנו ככה את כל הכלים כדי לצאת לדרך, אנחנו יכולים באמת להבטיח לעצמנו שהפעם נהיה קצת יותר רגולים, קצת יותר בהתחשבות הדדית, גם בכביש, אני פחות שומעת צפצופים, גם בינינו, בתוך הסופר, איזה שקט יש, וכולם פשוט נותנים אחד לשני לעבור, וכן, אולי גם נצליח לבנות מערכות שלא נצטרך לרוץ אחרי הזנב של עצמנו, ולהריץ את הילדים שלנו בזמנים כל כך צמודים לגן ולבית ספר, אלא נצליח לתת לעצמנו קצת יותר אוויר לנשימה, שעכשיו אנחנו הרבה יותר נעריך אותו, זה בטוח, את האוויר הנקי הזה לנשימה. אני שולחת לכולנו חיזוק, חיבוק חם. אנחנו באמת בזה ביחד, בכל העולם, בכל העולם. ואני מאוד מאמינה שדווקא כאן בישראל יש לנו אפשרות לעשות שדרוג משמעותי, תיקון משמעותי וזריז בהבנה שלנו, בקשרים שלנו, לתת דוגמה לכולם ופשוט לצאת לדרך חדשה, לחיים חדשים. אוהבת אתכם, נמשיך להיות חזקים ביחד ונצליח.